ישב אדוני יקרא, ובודד אלוהינו הכל, תן עוז לרעהו תוקפו. ויבוא עמלק. דור אתם נתן לנו, גם את הנשים אני מתכוון לצאת ידי חובה, כולם לעמוד. מתכוון להוציא אתכם ידי חובה, תכוונו לצאת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מודו ועד כוש, ועשרים מהמדינה, בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת שלושת למלכו עשה משתה לחוס הרב עבדיו חיל, פרס ומדי, הפרטימים ושרי המדינות לפניו, והרותו, שלוש הגבות מלכותו, ותיקח תפאר גדולתו ימים רבים, שמונים ומעט יום, ובמלאת הימים האלה, צמלך לכל העם הנמצאים בשן הבירה למי גדול ועד קטן משני שבעת ימים החצר גינת ביתן המלך חור כפס ותכלת אחוז וחבלי בוד וארגמן על גילי לחץ ועמוד השש מיטות זהב וכסף על רצף עד בעז ושש ודר וסוחרת והשקות וכלי זהב וכלים מכלים שונים ואין מלכות ירב כיד המלך ושתהיה חדת אין אונס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם ושתהיה מלכה עשית משתי נשים, בית המלכות אשר למלך אחשוורוש, ביום השביעי, טוב לב המלך ביין אמר למומן, בסתר חרבונה בכתב אבקתה, זה תר וחרקת, שבעת עשר עשים, המשרתים את בני המלך אחשוורוש, להבין את ושתהיה המלכה, לפני המלך בחטא המלכות, להראות העמים והשרים, את יופיה, כי טובת מראה היא, ותמיין המלכה ושתי, לבוא בדבר המלך אשר מיד עשר עשים, ויקצוב המלך מאוד וחמתו ברבו ואומר המלך חכמים יודע עיתים כי כן דבר המלך לפני כל יודע דת ודין והקרוב אליו כך שנה שיתר אדמתה תרשיש מרס מרסנה ממוחד שבעת הרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים יומר ממוכן בני המלך והסרים לא על המלך לבדו אבטה ושתי המלכה כי על כל הסרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים לעבזות בעליהן בעיניהן ואומרם המלך אחשוורוש אמר להבין ושתי המלכה לבנה ולא בא והיום הזה מר נסרות פרס ומדי אשר שמרו דבר המלכה וכל שרי המלך וכדי ביזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתהיה לפני המלך אחשוורוש ומלכות הייתן המלך לראות הטובה ממנה ונשמע פתגר המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל הנשים ייתנו יקר לבעלם למי גדול ועד קטן והייתה בדבר בני המלך והשרים ויעש המלך ידבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשת ואת אשר נגזר עליה ואמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים וכל מדינות מלכותו ויקבצו כל נערה בתולה טובה ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגה סריס המלך שאומר נשים אל התנותם רוקם והנערה שתיתה בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ואיתה בדבר בעיני המלך ויעסקן ישראל
שושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר בן שמעי בן קישי שימיני, אשר הוגלה מירושלים, עם הגולה שהוגלת עד יוחנן המלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל, והיא אומנת הדסה, היא אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפה טוב וטובת מראה, ובמות אביה ואמא. לככה מרדכי לא לבד, והיא בשמע דבר המלך ודתו, ובהיקבץ נערות רבות, אל שושן הבירה, אל יד הגיא, ותלקח אסתר אל בית המלך, אל יד הגיא שומר הנשים, ותתב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את עמוקיה, ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע נערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה, ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה, אשר לא תגיד, ובכל יום ויום, מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת שלום אסתר, ומה יעשה בה, ויגיע תור נערה ונערה, לבוא אל המלך אחשוורוש, מקצר יוד לכדת הנשים, 12 חודש, ככן ימלאו ימיהם ארוכיהם, 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים אותם ארוכי הנשים, ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר היא נתן לה, לבוא עמה, מבית הנשים עד בית. המלך בערב היא באה, ובבוקר היא שבה, אל בית הנשים שני, אל יד ששגה סיריס המלך, שומר הפלגשים, לא תבוד אל המלך, כי אם חפץ במלך, ונקראה בשם, ויגיע תור אסתר בת אביחיל, תור מרדכי, אשר לקח לו לבד, לבוא אל המלך, לא בגישה דבר, כי אם את אשר יאמר, הגיא, סיריס המלך, שומר הנשים, ותהי אסתר נושאת, חן בעיני כל רואיה, ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש, אל בן מלכותו בחודש עשירי, חודש טבת, נעד שבע למלכותו. והיה במלך אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו, מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי, ויעש המלך משתה גדול לחוסר רב עבדיו, את משתה אסתר והנחה למדינות עשה, ולעשה, ויתן מסע את יד המלך, ויקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגד את מולתה ואת עמה, כאשר ציווה מרדכי את מאמר מרדכי, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו. בימים ההם, מרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן ותרש, נסר אסתר המלך משמוע אסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. חר הדברים האלה גידה על המלך אחשוורוש את המן! בין המדד הגגי, וינשאו, ויעזם את גיסו, מעל כל השרים אשר איתו, כל עבדי המלך, אשר בשער המלך, הורים משתחווים להמן! כן ציווה לו המלך ומרדכי לא יחווה ולא ישתחווה, ואמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי באומרם כאומרם אליו יום ויום ולא שמעו עליהם. ויהי באומרם כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם, ויגידו להם מה לראות הם יעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אל מרדכי קורא משתחווה לו, ואם מלא המן חמה, ויבז בעיניו לשלוח יד מרדכי לבדו, כי יגידו לו את עם מרדכי, ויבקש המן להשמיע את כל היהודים, אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי. בחודש הראשון, חודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור הוא הגורל לפני המן, יום ליום, חודש לחודש, 12 הוא חודש אדר, ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד, מפוזר ומפורד, בין העמים וכל מדינות מלכותיך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ואל המלך אין שובל להניחם. אם על המלך טוב, כתב לעבדם, ועשרת אלפים ייקח כסף, אשכול על ידי עושי המלאכה, להבין גזעי המלך, ויעשר המלך את הבתו מעל ידו, ויתנה להמן בין המדד הגגי, צורר היהודים, ויאמר המלך להמן, כסף נתון לך, ועם לעשות בו כתוב בעיניך, ויקראו סופר סופרי המלך בחודש הראשון, 13 יום בו, ויכתב, כל אשר ציווה המן, אל אחשוורוש פני המלך ואל הפחות, אשר על מדינה ומדינה, ואל שרי עם ועם, מדינה ומדינה כתבה, ועם ועם כשונו, שם המלך אחשוורוש נכתב ונכתב בטבעת המלך. ונשלוח ספרים ביד ארצים, אל כל מדינות המלך השמיד, להרוג ולאבד, ולאבד את כל היהודים. ולאבד.
ונשלח את הספרים ביד ארצים אל כל מדינות המלך להשמיד, להרוג ולאבד ולאבד את כל היהודים מאז נער ועד זקן, תא ונשים ביום אחד, 13 לחודש, 12 חודש אדר של עולם לבואות, בשגן הכתב, להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים עתודים. ליום הזה ארצים יצאו דחופים, דבר המלך ועדת נתן שם בירה, והמלך והמן ישבו לשתות בעיר שושן נבוכה. מרדכי ידע כל אשר נעשה, ויקם מרדכי את בגדיו, וילבס שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק, ובכל מדינה ומדינה, וכל אשר דבר המלך הנדלת אותו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצור מובחי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים, ותבונה, ותביאנה, נערות אסתר ושר יוסף וגדולה, ותתרחב עמקה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, ולאסיר שקו מעלה ולא קיבל, ותקרא אסתר לעטף, משר יוסף המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי, לדעת מה זה ועל מה זה, ויצא עטף אל מרדכי, אל רחוב העיר, שאל לפני שער המלך, ויגד לו, מרדכי, את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף אשר אמר המן, לשקול אנגזי המלך ביהודים, ביהודיים לעבדם, ואת פצ'ן כתב הדעת, אשר נתן משען להשמידה, נתן לו להראות את אסתר, ולהגיד לה, וצוות עליה, לבוא אל המלך להתחנן לו, ולבקש מפניו על המה, לבוא עתך ויגיד לאסתר את דברי מרדכי, תאמר אסתר, תאמר? ותאמר אסתר לעטה, ותצווהו אל מרדכי. כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא ייקרא הדתו להמית לבד מאשר ראשית לו המלך שבית הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה 30 יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי בדרך שיח להימלט מבית המלך מכל היהודים כי מחרש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר ואת ובית אביך תעובדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות ואתה אומר סלע שיבל מרדכי לך כנוז את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום וגם אני ונערותיי צומכן וכן אבוא אל המלך אשר לא חדד וכאשר עבדתי עבדתי ויבוא מרדכי ויעש את כל אשר ציוותה עליו אסתר ויהיה ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית ויהיה חירות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נעשה אכן בעיניו ויושב את המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו ותיקה אסתר ותיגע בראש השרביט ויאמר המלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך עד חצי המלכות ויינתן לה ותאמר אסתר אם על המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו ויאמר המלך מהרו את המן לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר ויאמר המלך אסתר במשתה היין מה שאלתך מנתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעת ותען אסתר ותאמר ותאמר שאלתי הוא בקשתי אם אתה תכן בעיני המלך ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי יבוא המלך והאמן אל המשתה אשר יש אליהם ומחר עסק ידבר המלך ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב וחירות המן את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זם ממנו וימלא המן על מרדכי חמאה ותפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ואת זו אבא ואת זרש אשתו וספר להם המן את כבוד אותו טוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר ניסו על השרים ועבדי המלך ויאמר המן אב לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה הקים אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו עוזר אשתו בכל העבר יעשו את גבו 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו בוא עם המלך אל המשתה זמר ויתב הדבר לפני המן ויעשה עץ שנת המלך ואמר
להביא את ספר הזיכרונות, דברי הימים, היו נקראים לפני המלך, ומצא כתוב, שיר יגיד מרדכי, על מגדנה ותרש, נסר שר המלך משמור אסף, דרך בגלל שהוא לשלוח יד במלך הרש בראש, ואומר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה, והיא אומר, הוא נערי המלך משרתיו, לא נעשה עם עוד דבר. ויאמר המלך מי בחצר, והמן בא לחצר, בית המלך החיצונה, ואמר למלך לתלות את מרדכי, על העת אשר הכין לו, ואמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר, ויאמר המלך יבוא, ויבוא המן, ויאמר המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חבל בעיקרו, ויאמר המן בליבו, ומי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני, ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חבל בעיקרו, יביאו לבוש מלכות, אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רחב עליו המלך, אשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס, על יד איש משרי המלך הפרטימים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ בעיקרו, והרכיבו על הסוס, ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה. לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו, ואמר המלך לאמן, מהר קח את הלבוש, ואת הסוס, כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי יודיע שבשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת, וקח אמן את הלבוש, ואת הסוס, ולבש את מרדכי והרכיבו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. ויש שם מרדכי לשער המלך והמן יחב אל ביתו אבל וחפוי ראש וסבר המן לזאת אשתו ולכל אוהביו כל אשר קראו ואמרו לו חכמה וזרש אשתו היא מזרע היהודי מרדכי אשר חילות הנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו עודם מדברים עמו וסרסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשית אסתר ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ואומר המלך לאסתר, גם ביום השני, במשתה היין, מה שאלתך אסתר מלכה, ותינתן לה, ומה בקשתך, עד חצי המלכות, ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב, אם מצאתי... ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי ושאלתי, ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי, להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים שפחות נמכרנו החרדתי, כי אין הצער שווה בנזק המלך. ואומר המלך אחשוורוש, ואומר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא, אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר, אי צר ואויב המן! הרע הזה, והמן נבד לבני המלך והמלכה, והמלך קמה חמתו ממשתה היין, אל גינת הביטן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה, כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שם מגינת הביטן, אל בית המשתה היין, והמן נופל על המיטה, אשר אסתר עליה, ואומר המלך, הגם לכבוש את המלכה עימי בבית, הדבר יצא מפי המלך, ופני המן חפו, ומלך הרבונה, אחד מן הסריסים, לפני המלך, גם הנה העת אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה, ויאמר המלך תלו עליו, ויתלו את המן על העת. אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. ביום ההוא, תן המלך אשוורוש לאסתר המלכה, את בית המן, צורר היהודים, היהודים. מרדכי בא לפני המלך, כי הגידה אסתר מעולה, ויסר המלך את הבתו, אשר הביר מהמן, ויתנה למרדכי, תעשם אסתר את מרדכי, על בית המן, ותוסף אסתר. ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, עטף, ותתחנן לו, להעביר את רעת המן האגגי, ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויש את המלך לאסתר את שרבית הזהב, תעקום אסתר ותעמוד לפני המלך, ותאמר אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, כאשר הדבר לפני המלך וטוב אני בעיניו, יכתב להשיב את הספרים, אשר את המן, בין המדת האגגי, אשר כתב לאבד את היהודים, אשר בכל מדינות המלך, כי איכך אוכל, וראיתי ורע אשר ימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי, ויאמר המלך אחשוורוש, לאסתר המלכה, הוא למרדכי היהודי, נאבד המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העת, על אשר שלח ידו ביהודים, ביהודים, ואתם כתבו על היהודים, כתוב ביניכם. כתוב ביניכם בשם המלך, וחשמו בטבעת המלך, יכתב, אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב, ויקראו ספרי המלך בעת ההיא, חודש שלישי וחודש סיוון, 23 בו, וכתב כל אשר ציווה מרדכי אל היהודים, ולחש את הפנים והפחות עשרה מדינות אשר בהודו בעתקו שבע, ועשרים הוא מהמדינה, המדינה מדינה ככתבה, ועם כשונו, ואל היהודים ככתבה מכלשונם.
ויכתב, ויכתוב בשם המלך אחשורוש, ויחתום את טבעת המלך, וישלח ספרים ליד ארצים, בסוסים ורוכבי הרכש אחרי שתי רנים, ונהר המחיים, אשר נתן המלך היהודים, אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד, להרוג ולהרוג, ולאבד את כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם, תא ונשים שלהם לבוא, ביום אחד, כל מדינות, המלך אחשורוש, 13 לחודש 12, חודש אדר, בשם כתב ונתן דעת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, העמים ולהיות היהודים עתידים עתודים ליום הזה, להינקם מאויביהם, הרצים ורוכבי הרשת אחרי שתרנים, יצאו מבוהלים ודחופים מדבר המלך, ועדה ניתנה בשושן הבירה. מלכות רחל ובחור בת תרת זהב גדולה ותריב ורוד וארגמן והעיר ששנתה לה ושמח על היהודים הייתה אורה ושמחה וששון בעיקר בכל מדינה ומדינה בכל עיר ועיר בכל מה שדבר המלך דתו מגיע שמחה וששון ליהודים ישתה ביום טוב ורבים מעמי הארץ מדיעדים כי נפל פחד מורה יהודים עליהם 12 חודש, חודש אדר, 13 יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו לעשות ביום אשר סיברו, אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוכו, אשר ישלטו היהודים המה ושונאיהם, יקלו היהודים בעריהם, כל מדינות המלך אחשורוש לשלוח יד במקשה רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, כי לפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים, וכל שרי המדינות, ואחשתי פנים והפחות ועושה המלאכה, אשר למלך מנסים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי אליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך, ושומו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול, ויכו היהודים בכל אויביהם, מכת, חרב, והרג ועבדן, ועשו בשונאיהם כרצונם, שנה בירה הרגו היהודים. ואבד 500 איש ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת אריה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת בזתה סרט בני אמן בין המדת הצורי הרוידים הרגו ובזה לא שלחו את ידם יום ההוא בא מספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויום המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת ואת עשרת בני המן ושאר מדינות המלך מה עשו? ומה שאלתך והנתן לך? ומה בקשתך? עוד ותעל ותאמר אסתר אם על המלך טוב הנתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת עשרת בני המן נתלו על העת ואומר המלך לעשות כן ותנתן דת בשושן, בשושן ואת עשרת בני המן קלו וקלו היהודים היהודיים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם שאר היהודים אשר במדינות המלך נקלו ועמוד על נפשם ונוח ואויביהם והרוג בשונאיהם 5 ו-70 אלף ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים והיהודים אשר בשושן נקלו ב-13 בו ו-14 בו ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים הפירוזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום ה-14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה ושלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום ה-14 לחודש אדר ואת יום 15 בו וכל שנה ושנה הקיימים אשר אנחנו באים היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות את ימי המשתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות את אשר כתב מרדכי אליהם כי אמן בין המדת הגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לאבדם ויפיל פור הוא הגורל לאומם ולאבדם ובוא לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ועד בניו על העת על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן כל דברי הגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו וקיבל היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות
עושים את שני הימים האלה ככתבה וכזמנה בכל שנה ושנה, והם האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה, ועיר ועיר. בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יאסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה, בת אביחיל ומרדכי היהודי, את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת, השנית, וישלח ספרים, כל היהודים, אל 7 ו-20 ומאה מדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמנהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, כאשר קיימו על נפשם ועל זרם דברי עצמות ותעקתם, ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר, וישם מלך אחשוורוש, מס על הארץ ויהיה הים, כל מס תוקפו וגבורתו, ופרשה. פרשת גדולת מרדכי אשר גדלו המלך, הלא הם הכתובים, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס כי מרדכי. וגדול ליהודים ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו. כל הדרך אתה הייתה, רק אתה. רק חזי בסרט. אלוהינו מלך העולם, האל הרב התריבנו, ועדיין דיננו כם נקמתנו. משלם גימול לכל אויבי נפשנו, הנפרע לנו מצרינו ברוך אתה, אדוני, הנפרע לעמו ישראל מכל תריהם, האל המושיע! ארור עמד! כמו ונדלת ירוחה ושמעי בתרגל זה יסגל שמשים להמים אין שירה אדוני מהשם אשר אדוני תלוך עולם בית אדוני מן רודי גאים לעולם אל מייל מהיה אדוני אלוהי אברהם ישראל ישראל אבות אין שומר זה לעולם ואיזה משהו בדבר עמך ואחי לבבה מלך עבור רחום חפר עבון ולא יש למה שירה פה ולא יהיה כל חמתו כי אתה אדוני תורס עליו ולכל קורה תקרת זה כלעולם ודור עד לחיים וזה לעקום חזר אמנו כקדם עדיף שימנו כקדם ואתם נותנים מסתדים, ואתם מפתיחים שני, ואתם מפתחים יחד, ואתם מבטחים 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 יחד,
הייתי שמח. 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 שמח.